בליקוטי מוהר"ן יש תורה בחלק שני, תורה ח', התורה נקראת תיקו תוכחה. התורה הזאת זה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. זה היה שבועיים וחצי לפני ההסתלקות של רבנו. זה בראש השנה, בתף קופיין א', שהשנה זה יהיה, תודה, 211 שנים להסתלקות של רבנו. אז התורה הזאת היא נאמרה בדיוק בראש השנה, לפני 211 שנים. כשרבנו אמר את התורה, הוא היה מאוד חולה. שבועיים וחצי אחרי זה, הוא נפטר, הסתלק מן העולם. לכאורה הסתלק. פשוט הוא לא הסתלק מעולם, הוא ממשיך לפעול. אבל המצב הרפואי של רבנו היה אז מחלה שהיום היא לא קיימת, מחלה שנקראת שחפת, זה מחלה בריאות, וכל הזמן זה, במחלה הזאת משתעלים ומקיים דם. ורבי נתן כותב בספר ימי מוהר"נת שהיו כל הזמן, הרבנו היה מהשיעולים שלו ממלא כלים של דם, והיו כל פעם מביאים כלי חדש לשפוך את זה. המצב של רבנו לא היה מצב שמאפשר שרבנו יגיד איזשהו חידושי תורה, לא היה שייך שיגיד את זה. אבל הגיע ציבור מאוד גדול של אז. היום אנחנו שומעים מה זה ציבור גדול, מה זה ציבור גדול של אז. הגיעו, אומרים, יש הערכה שהגיעו בערך 600-700 איש. זה היה ציבור גדול בחיי רבנו. היום זה מניין קטן באומן, 600-700 איש. אז רבנו שכב על המיטה, הוא היה בחולשה מאוד מאוד גדולה. הוא היה כל כך חלש רבנו, שאפילו ממצב של שכיבה למצב של ישיבה במיטה הוא כבר לא יכל מהחולשה. ורבי נתן נכנס לרבנו בראש השנה ואמר לרבנו, הציבור, העולם מחכים שתבואו ותגידו תורה. אז רבנו עשה לו תנועה בידיים, אתה רואה את המצב, איך אפשר ככה להגיד תורה? אז רבי נתן מספר, הוא כותב בספר ימי מוהר"נת, הוא אומר שהוא הרגיש שרבנו רומז לו, תפציר בי. אף על פי שעל פי הטבע לא שייך שאני אגיד תורה, תפציר בי. אז רבי נתן אומר, למה? מכיוון שברגע שמתעוררים לבקש מהצדיק שיגיד דברי תורה, גם אם זה לא אפשרי, עושים ניסים. עצם ההתעוררות, עצם הרצון שלנו לשמוע תורה מהצדיק, זה משמיים פותחים פתחים שיהיה ניסים. אז רבי נתן מיד אמר לרבנו, שרבנו עשה לו את התנועה ביד ואמר לו זה לא שייך, אז רבי נתן מיד אמר לרבנו, הקדוש ברוך הוא כבר עשה לנו הרבה ניסים, אז גם עכשיו יהיה לנו נס. אז רבנו אמר, אם כך, תיקחו אותי, תרימו אותי. הרימו את רבנו, הושיבו אותו על כיסא, הרימו את הכיסא ולקחו אותו לפתח של האולם, איפה שכל החסידים היו, כל התלמידים של רבנו היו שם, אז שמו אותו על הפתח. למה, רבי נתן אומר, למה שמו אותו על הפתח? שאם יהיה קרה משהו חס ושלום, מיד יכולים להוציא אותו. אז שלא תהיה בעיה. ורבנו התחיל להגיד תורה, והוא היה מאוד מאוד חלש, אבל כמו שרבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא כבר עשה הרבה ניסים, גם פה היה נס גדול מאוד. לאט לאט, תוך ידי שרבנו התחיל להגיד את התורה, הוא התחזק, ובדרך ניסית מאוד, והוא אמר 3.5 שעות תורה. התורה הזאת זה התורה האחרונה שיש לנו מרבנו. מקובל בברסלב, שלמעשה זה גם הצוואה של רבנו. מכיוון שרבנו אומר פה יסודות רוחניים מאוד גדולים על כל הדרך, על כל המהלך שלנו. הרבנו אומר, למעשה יש בתוך התורה הזאת, יש עצות. יש עצות ודרכים והכוונה עד ביאת משיח צדקנו. הכל זה נמצא בתוך התורה הזאת. בליקוטי מוהר"ן זה תורה ח' בחלק שני. התורה נקראת תיקו תוכחה, כך השם של התורה. והיום בעזרת השם, אנחנו בדרך כלל נוהגים ללמוד את התורה הזאת לפני ראש השנה, כי יש בתורה הזאת כמה וכמה עניינים שקשורים באופן כללי למציאות שלנו, לעבודה שלנו, יש כמה דברים, להנמיך את זה, זה קצת חזק מדי. יש כמה דברים שקשורים לכל המציאות שלנו,
ויש גם יסוד מאוד גדול שרבנו כותב בתוך התורה על כל העניין של ראש השנה. ידוע שראש השנה אצל רבנו, זה רבנו בעצמו אמר, זה סוד מאוד גדול, ראש השנה שלי עולה על הכל, מה שאני יכול לפעול ולתקן כל השנה אני לא יכול לפעול ולעשות את זה בראש השנה. ומיד שרבנו נפטר, התלמידים, כמעט כל תלמידי רבנו, הבינו שכל מה שרבנו דיבר על ראש השנה זה מה ש... כשהוא היה בחייו. הם לא הבינו שרבנו התכוון שזה גם אחרי פטירתו. מי שהכניס והחדיר את זה, זה היה רבי נתן. רבי נתן, שהיה הכי קרוב לרבנו וקיבל הכי הרבה את הדעת הנכונה של רבנו, הוא הבין שכל העניין של ראש השנה, כל העניין של רבנו, זה לא נפסק בהסתלקות של רבנו. ולא רק זה, נהפוך הוא. אפילו אחרי הפטירה של הצדיק, הצדיק יכול לפעול יותר מאשר בחייו. כך כתוב בזוהר הקדוש, שהצדיק פועל אחרי פטירתו יותר מאשר בחייו. לכן הרבי נתן הכניס את העניין של ראש השנה, ובעצם ברוך השם שאנחנו היום רואים את זה, הנשמות מרגישות את הכיסופים, את ההשתקקות להגיע לקיבוץ של רבנו בראש השנה. זה ברוך השם, 50-60 אלף יהודים ועוד איזה 100 אלף שלא מצליחים להגיע, לא מוטעים, הם לא טועים, בשמיים לא מתאים כל כך הרבה יהודים, נהפוך הוא. זה באמת זה ההתנוצצות האמיתית של כל הפעולה של ראש השנה, ונקווה בעזרת השם שהשנה נזכה להגיע לרבנו בלי כל המניעות שהולכות בקורות בעולם. על כל פנים, אם במקרה ויקרה שלא נגיע, אז צריך לדעת איפה שאנחנו נהיה נפעל את הפעולה של ראש השנה. זה שמעתי לפני 37-38 שנים, שאם יש מניעות ואי אפשר להגיע לציון של רבנו בראש השנה, והרוצים וכוספים, כי אנחנו מאמינים בצדיק, מאמינים במה שהצדיק גילה, שבראש השנה הוא פועל את כל הפעולות האלה, אז איפה שאנחנו נהיה זה נפעל. צריך לדעת את זה, את הנקודה הזאת. אז בתורה הזאת רבנו הוא מלמד יסוד מאוד גדול, זה למעשה אחד החידושים הכי גדולים שרבנו גילה בתוך התורה, כי התורה היא עם המון, המון פרטים והמון עצות והמון נקודות ויסודות, אבל נקודה אחת שנתחיל ממנה היום, זה רבנו מגלה בזה סוד מאוד גדול שקשור לכל העניין של ראש השנה. רבנו כשהוא מתחיל את אנחנו כרגע לא מתחילים מההתחלה של התורה, מאמצע התורה, ורבנו אומר שהתפילה שאדם יהודי מתפלל, זה צריך להיות ברחמים ובתחנונים ולא בדינים. יש תפילה ברחמים ובתחנונים, יש תפילה בדינים. אז אומר רבנו שאנחנו צריכים להתפלל ברחמים ובתחנונים. תפילה שמתפללים ברחמים ובתחנונים זה תפילה שמתקבלת. תפילה שמתפללים בדינים, רבנו אומר דבר מאוד חריף. עשית רעך לוקחת את התפילה הזאת והיא מקבלת כוח. זאת אומרת שלא רק שהתפילה לא פועלת בקדושה, התפילה הזאת עוד פועלת יותר מזה. התפילה פועלת לתת כוח לעשית רעך. ואז רבנו אומר, ומה לעשות שקורה כזה דבר? מה לעשות שהתפילה נופלת לידי עשית רעך? אז רבנו אומר, כשיש את המציאות הזאת צריך בעל כוח גדול. בעל כוח גדול הכוונה לצדיק גדול, שיש לו כוח גדול בקדושה, והוא גם יכול להתפלל תפילה בבחינת דין. כמו פנחס בעת שכינה על מעשה זמרי. שכתוב אצל פנחס, בתהילים כתוב, ויעמוד פנחס ויפלל, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, מה זה הלשון הזה ויפלל? מלמד שעשה פלילות עם קונו. אז רבנו אומר על התפילה הזאת של פנחס, שהתפלל בבחינת פלילות. אנחנו לא מבינים למה זה, מה זה הקשר, אבל ככה רבנו מקשר את זה. רבנו אומר שפנחס התפלל תפילה בבחינת דין, זה נקרא תפילה בבחינת דין, שעשה פלילות עם קונו. ואז עשית רעך רואה, כל תפילה מבחינת דין היא רוצה לקחת אותה, ואז היא בולעת את התפילה גם של הצדיק הגדול שמתפלל בבחינת דין. היא מבינה שזו תפילה ששייכת אליה, היא לוקחת את התפילה הזאת, עשית רעך לוקחת את התפילה הזאת. אומר רבנו, אבל כשהצדיק הגדול מתפלל תפילה מבחינת דין, זה התעיה לעשית רעך, כי היא לוקחת את התפילה, היא בולעת את התפילה שלו, ואז התפילה עומדת בבית הבליעה של עשית רעך וגורמת לעשית רעך להחזיר לקדושה את כל מה שהיא לקחה, את כל התפילות, את כל הניצוצות, כל הנשמות שעשית רעך תפסה, היא מכריחה אותם להחזיר את זה לקדושה. כך, זה מה שרבנו אומר. אנחנו
אומרים, הדברים האלה מאוד מאוד סתומים, מאוד מאוד, הם כל כך עמוקים, שמעשה מה שרבנו אמר פה, זה הכל בדרך של רמז ומשל וסיפורי מעשיות, מה שרבנו אמר, כי זה אחד היסודות, הסודות הכי גדולים שרבנו גילה, כל הנושא הזה שנקרא תפילה בבחינת דין. לכן נתחיל קצת להתבונן בעומק הדבר, מה רבנו מתכוון בכל המהלך הזה, מה עומקם של הדברים. נתחיל בזה שרבנו בהתחלה לא מדבר על הצדיק, קודם כל רבנו מדבר עלינו. רבנו אומר, יהודי צריך להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ברחמים ובתחנונים ולא בדין. מה הכוונה? מה זה אומר הלכה למעשה? מה זאת אומרת להתפלל ברחמים ובתחנונים ולא בדין? יש פה יסוד מאוד מאוד גדול. בדבר, בנקודה הזאת יש יסוד מאוד גדול במה שרבנו אומר. כל אחד מאיתנו, כל אדם בעולם הזה, יש לו ניסיון גדול מאוד. מה הניסיון? שהוא בעצם כמעט שורש כל הניסיונות שלנו. מה הניסיונות? לא תמיד אנחנו מבינים למה הקדוש ברוך הוא עושה דברים, וכשאנחנו גם לא מבינים, אנחנו לא תמיד מסכימים איתו. יש פעמים שאנחנו לא כל כך מסכימים עם איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. נגיד את זה בלשון כזאת. כל אחד יש לו רעיונות לשפר את ההנהגה ואת המציאות של העולם, ואם הקדוש ברוך הוא היה מקשיב לו, היה קצת משנה לטובה. ודבר מאוד פשוט. יש יהודי, ברור השם, אבא, יש לו כמה ילדים, כל חודש באופן קבוע, תמיד חסר לו 3,000 שקל לגמור את החודש. הוא לא רוצה עכשיו לטוס לחוץ לארץ, הוא לא רוצה לקנות וילות בעולם. מה הוא רוצה בסך הכל? שיהיה התנהלות סבירה בבית. עוד 3,000 שקל זה בשמיים, 3,000 שקל, בעיה לקדוש ברוך הוא לתת לבן אדם עוד 3,000 שקל? מה הבעיה? הוא יכול לעשות הכל. אם היו שואלים את בן אדם כזה, משמיים היו אומרים לו, מה אתה אומר? אפשר לשפר את ההנהגה של העולם, את המציאות של העולם? הוא אומר, בטח שאפשר לשפר, חייבים לשפר, לתת לי עוד 3,000 שקל כל חודש. יש איזה אבא שיש לו קצת ילד שעושה לו בעיות בבית ספר, בתלמוד תורה, היה אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אם היית שומע בקולי, היית מחליף לו את המוחין, היית עושה אותו יותר רגוע, יותר שמח, יותר שלב. מה אני צריך פעם בשבועיים לבוא לבית ספר, לשמוע נזיפות? אי אפשר לשנות קצת את העולם, אי אפשר לשנות קצת... הרי יש מישהו מאיתנו שאין לו עצות לתת לקדוש ברוך הוא לשפר קצת את המציאות שלנו? זה, איך אמר לי השבוע, אם הקדוש ברוך הוא שבא בקולי, היה עושה את אשתי שתהיה יותר רגועה, היה לנו הרבה יותר קל בחיים שלנו. לכל אחד יש עצות לתת לקדוש ברוך הוא, איך לשפר את העולם, לשנות את זה. יש יהודי שאומר, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא שומע בקולי, לא היה מוליד אותי איפה שהוליד אותי, היה מוליד אותי במקום אחר. בית יותר קצת נוח לי להסתדר איתו. כל זה, אין אחד מאיתנו שאין לו עצות שיפור בנקודה הזאת. אבל זה בסדר, מותר לנו להרגיש לא נוח עם כל מיני דברים שקורים לנו בחיים. אבל אנחנו צריכים לדעת כלל גדול מאוד, שמה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו זה הכל רחמים וחסדים אינסופיים, שרק שאנחנו לא מבינים את זה. כי הקדוש ברוך הוא, כל ההנהגה, כל החוכמה של הקדוש ברוך הוא, נגיד את זה בלשון הכי הכי פחותה, קצת יותר חכמה מאיתנו. לא הרבה, אבל קצת הוא יותר מבין מאיתנו מה באמת צריך להיות, איך צריך להתנהג. האי הבנה שלנו, למה דברים קורים, בעצם גורם לניסיון מאוד גדול בתוכנו. מה הניסיון? האם אנחנו מבינים ומסכימים שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו, וכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה, גם מה שחסר לנו, או גם מה שהיינו רוצים שזה ישתפר המציאות באיזשהו מובן. האם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא יש לו חוכמה קצת יותר מאיתנו, והוא יודע מה הטובה האמיתית שלנו? ואם אנחנו מקבלים את זה, ואנחנו מבינים שאנחנו, מותר ליהודי, לא רק מותר, האדם יכול וחייב גם להתפלל על החסרונות שלו. חסר לך משהו, תתפלל. אבל איך תתפלל? באיזה אופן תתפלל? אל תיחס על הקדוש ברוך הוא, למה הוא לא נותן לך. תבין שאם הוא לא נתן לך עד עכשיו, הוא יודע למה הוא לא נתן. לקדוש ברוך הוא יש את החשבונות שלו שהוא קצת יותר חכם מאיתנו. ואם הוא לא נתן לנו, יש סיבות למה הוא לא נתן לנו. כשאנחנו באים להתפלל ברחמים ובתחנונים, הכוונה, מה שרבנו מתכוון, הוא אומר, זה מתוך
הסכמה פנימית בתוך הלב שלנו, בתוך הנפש שלנו, שאנחנו מסכימים, הקדוש ברוך הוא יודע להניג את העולם יותר טוב מאיתנו, הוא רחום אמיתי, הוא חנון אמיתי, הוא רב חסד אמיתי, אם הוא לא נתן לי, זה הרחמים והחסדים האמיתיים. רק שאני לא רואה את זה עכשיו, אז אנחנו לא אמורים לדעת את הכל. זה צריך, אדם צריך לדעת. נכון שאנחנו כולנו חכמים, כולנו נבונים, זה כתוב בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה, אבל עם כל זה, האדם צריך לדעת שיש דברים שאנחנו לא מבינים. ברגע שאותם דברים שהם לא נעימים לנו, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישנה את זה, אדרבה, הכוונה היא טובה והרצון הוא טוב, אין בזה בעיה. רק מה? לבקש את זה, אבל לא בכעס, לא בהקפדה על הקדוש ברוך הוא. כשאדם יודע את זה, מתבונן בזה, ומזהה ונכנע לקדוש ברוך הוא בתוך הבקשה והתפילה, זה נקרא תפילה ברחמים ובתחנונים, ותפילות כאלה לעולם לא הולכות לאיבוד. תפילה שבאה ברחמים ובתחנונים, לעולם הקדוש ברוך הוא לא מבטל את התפילה הזאת. היא פועלת. לא בכך שנראה מיד את הפעולה שלה, אבל צריך לדעת, היא ודאי פועלת. מה זה תפילה בבחינת דין? מה זה שרבנו אומר, תפילה בבחינת דין שעשית רעך לוקחת אותה? כשאדם בא לתפילה, הוא יודע שרק הקדוש ברוך הוא, רק בורא עולם יכול לתת לו. הוא יודע, אחד יחיד ומיוחד, אין עוד מלבדו, הוא יכול לתת לי את כל החסרונות שלי וכל מה שאני צריך. הוא יודע את זה. אבל מה? הוא בא להתפלל, לבקש מהקדוש ברוך הוא, הוא כועס עליו. למה הוא כועס עליו? למה אתה לא נותן? מה הבעיה? אני אומר לך, חסר לי 3,000 שקל, אני כבר חודש ימים מתפלל לזה. 30 יום אני מבקש ממך שתיתן לי את ה-3,000 שקל. מה, אני כל חודש מתחבט, לוקח הלוואה מפה, סוגר פה, הולך פה, כל כך קשה לי כל הנושא הזה. מה הבעיה לך לתת לי 3,000 שקל? כמו שאמרנו, להתפלל לזה ודאי שמותר, זה אפילו מצווה להתפלל, שכדוש ברוך הוא ייתן לנו. אבל מה צריך לשים לב מאוד? שזה לא יהיה בכעס ובהקפדה על הקדוש ברוך הוא. תפילה בבחינת דין שרבנו אומר פה בתורה, הכוונה תפילה שאנחנו בעצם כועסים על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו באים אליו מתוך מציאות של כעס. אתה כל יכול, למה אתה לא נותן לי? למה אתה לא משנה? תראה, אשתי לא רגועה, מה, אתה לא יכול לעשות אותה רגועה? השכן שלי מציק לי, הוא מפריע לי כל פעם בזה, מה, אתה לא יכול לשנות את זה? אי אפשר שהשכן יבין, והקדוש ברוך הוא הכל יכול לעשות. אבל אנחנו צריכים לשים לב מאוד, זו עבודה מאוד מאוד חשובה, מאוד עמוקה, מאוד משמעותית, שאנחנו באים לקדוש ברוך הוא מתוך הכנעה ולא מתוך כעס על הקדוש ברוך הוא. היסוד הזה זה יסוד מאוד מאוד גדול, צריך לדעת כל אדם בעולם מתנסה בניסיון הזה, כי אנחנו, יש דברים שאנחנו לא מבינים, קשה לנו לקבל אותם, ואנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא. יש ספר שנקרא מכתב מאליהו, אומר הרב דסלר, בספר מכתב מאליהו אומר, שצריך לדעת, כל כעס שאדם כועס בעולם, גם אם כועס על אשתו, על הילדים שלו, על ההורים שלו, על הבעל הבית, על החברים שלו, כל כעס שאדם כועס בעולם, אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, בפנימיות הקדוש ברוך הוא, האדם כועס על הקדוש ברוך הוא, באמת. רק מה, לא נעים לנו לבוא ישירות, להגיד לו, שמע, אתה לא בסדר, אנחנו מתביישים להגיד לו שהוא לא בסדר. אומר הרב דסלר, יש מנגנון באדם שלוקח את הכעס, מוצא מישהו לכעוס עליו. זה לא בעיה, מי שנשוי זה בכלל לא בעיה, תמיד אפשר לכעוס על האישה. אם במקרה אותו שבוע הייתה, כל השבוע הייתה בסדר, לא נעים לכעוס עליה, סוף כל זו הייתה כזאת צדיקה כל השבוע, אז אחד הילדים. אם גם הילדים היו בסדר, אז מוצאים את אחד השכנים, הבעל הבית, החבר לעבודה. זה, ברוך השם, אמרנו פעם, שלמה הקדוש ברוך הוא ברא קרוב ל-8 מיליארד אנשים שחיים היום בכדור הארץ, שלא יהיה לנו בעיה בכל זמן ובכל רגע נתון למצוא מישהו לכעוס עליו. אם בסביבה שלנו כולם בסדר, פוטין תמיד אפשר לכעוס עליו. אסה תמיד אפשר לכעוס, זה לא בעיה, נמצא מישהו תמיד לכעוס עליו. אומר הרב דסלר בספר מכתב אליהו, יסוד נורא מאוד. הוא אומר, צריך לדעת, כל יהודי, אנחנו מאמינים בני מאמינים, כולנו יודעים שבעומק הלב שלנו אנחנו יודעים שיש בורא לעולם, ובעצם כל דבר שקורה לנו זה ממנו. מכיוון שלא נעים לנו לכעוס עליו ישירות, אז אנחנו מוצאים מישהו להוציא עליו את הכעסים. זה נקודה של מאוד מאוד עמוקה של תיקון והתבוננות,
שאדם ילמד לתקן את הכעסים שיש לו בתוך הלב, בין אם זה על הקדוש ברוך הוא, ובין אם בינתיים, זה לא על הקדוש ברוך הוא, זה בינתיים, הוא חושב שזה על אנשים, שזה, הוא כועס על אנשים. איך מתקנים כזה דבר? קודם כל צריך לדעת שאף אחד לא יהיה לו חולשת הדעת שפתאום יגלה שיש לו כל מיני כעסים לא נכונים ולא אמיתיים. למה לא שלא יהיה לו חולשת הדעת? כי אומרים חכמים, צרת רבים חצי נחמה. זה צרת רבים. אין אחד שאין לו את הכעסים האלה בלב. שצריך לדעת, זה, אולי יש איזה שלושה, ארבעה, חמישה בדור שלנו שכבר התעלו מעל זה. רובנו ככולנו, יש לנו כעסים, יש לנו הקפדות, יש לנו הסכמות עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, שלא יהיה לנו חלישות הדעת שנזהה את זה בתוכנו. זה קיים בתוכנו ולא נחלש בדעתנו מזה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, איך מתקנים את זה? כי באמת, ברגע שאדם זוכה לתקן את הכעס שיש לו בלב על המציאות, הוא זוכה שנפתחים לו שערי רחמים מאוד מאוד גדולים. רבנו כותב בכמה מקומות, וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, אחד המפתחות הכי גדולות שאדם יפתח לעצמו שערי רחמים וחסדים ושפע, על ידי זה שהוא לא כועס על הקדוש ברוך הוא. ונזכור שגם כעס על בני אדם זה קשור לכעס על הקדוש ברוך הוא, כמו שהרב דסר אומר בספר מכתב מאליהו. איך אנחנו מתקנים את זה? אחרי הכל זה מציאות שקיימת בתוכנו, וברגע שזה מתעורר, זה מתעורר, כולנו מכירים, ברגע שהם מרגיזים אותנו, זה, אנחנו באמת צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא יורים אחד בשני מרוב כעס והקפדה לפעמים. אז איך מתקנים כזה דבר? אז רבי נתן כותב בספר ליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול, מאוד גדול. העיקר לתקן את זה שאדם יהיה אמיתי ויזהה בתוכו שהוא כועס. קודם כל צריך להיות אמיתיים. אני כועס, כן. לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני כועס. אבל אני מיד אומר לך, אני לא צודק בזה שאני כועס, אבל אני כועס. זאת המציאות שלי שאני כועס. רק מה, אני לא צודק בכעס הזה, ותרחם אתה עליי, תיקח ממני את הכעס הזה. הנקודה העמוקה פה זה שאדם מזהה את הכעס בתוכו, שאדם מזהה שיש לו כעס בתוכו, אם זה, אמרנו, שורש כל הכעסים זה שאדם כועס על הקדוש ברוך הוא. אחר כך זה יוצא על ההורים שלו, על אשתו, על הילדים שלו, על השכן שלו, על החבר שלו, אתה לו באיזה יום בשבוע, זה משתנה. בדרך כלל ביום ראשון כועסים בבית, יום שני כבר כועסים בחוץ, יום שלישי כבר מחפשים מישהו לחוס עליו, זה מסתדרים, אמרנו, זה אפשר להסתדר. זה לא שמישהו יכעיס אותנו, צריך לדעת. זה, איך אמר לי, זה בעל אחד אמר לי לפני כמה חודשים, אשתי כועסת, היא אומרת שאני מכעיס אותה. לא, היא כועסת לא בלי שום קשר אליי. פשוט יש כעסים בתוך הלב. זה לכל אחד מאיתנו יש את הדבר הזה. ברגע שאדם מזהה, ומזהה בתוכו, יש לי כעס, יש לי קנאה, יש לי הקפדה. ברגע שאדם מזהה את זה, מתוך מקום שהוא מזהה את זה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לחוס, תעזור לי לתקן את זה, מיד משמיים עוזרים לו. מה הנקודה, למה עוזרים לו? כי הוא אמיתי. הוא אומר, אני מזהה את זה בתוכי. אני מזהה את המידה הלא טובה, אני מזהה את הכעס, אני מזהה את ההקפדה, אני מזהה את הקנאה. ברגע שאדם מזהה את זה, אז הוא בא והוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא שהוא בא, אומר, חטאתי אביתי, יש כאלה שאומרים, יש וידוי, אחרי התפילה, חטאתי אביתי פשעתי, יש כאלה אומרים, תשמע, אני לא חטאתי, לא אביתי, לא פשעתי, אז למה אתה אומר את זה? אני אומר את זה בשביל אלה שלא יודעים עוד להגיד את זה. אני שליח ציבור של כלל עם ישראל. לא כולם מתפללים היום בבוקר, אז אני אומר את זה בשביל כולם. אבל באמת, זה לא אמת. זה לא אם חטאת אביתה ועשית במעשה. גם אם בתוך הלב שלך יש לך כעסים והקפדות וקנאה, צריך לדעת על זה, גם על זה אנחנו אומרים חטאתי אביתי פשעתי, כי צריך לתקן את הלב. כל העולם זה לתקן את הלב שלנו, כל ההרגשות, המידות הלא טובות, צריך לתקן את זה בתוך הלב שלנו. לכן, ברגע שאדם בא ואומר, חטאתי אביתי פשעתי, מתוך זה שהוא מכיר שזה בתוכו, הוא לא בא להתפלל עכשיו בשביל השכן שלו, שהוא חילוני, אז הוא לא בא להתפלל בבית כנסת, אז הוא אומר, טוב, אני יוצא אותו ידי חובה היום בשחרית, חטאתי אביתי, אני חבד עליו. לא, אדם צריך להגיד על עצמו, לא על אף אחד אחר. לנו יש מספיק על מה להתפלל על עצמנו. תפילות כאלה שבאים מתוך זה שאדם מכיר את עצמו ורואה, יש לי קינה, יש לי כעס, יש לי הקפדה, תפילות כאלה בשמיים בהכרח פועלות. לכן, מה היצר הרע רוצה לעשות? היצר הרע, העבודה של היצר הרע היא כזאת, להסתיר מהאדם את החסרונות שיש לו בתוך הלב.
זה העבודה של היצר הרע. הוא רוצה להסתיר. למה הוא רוצה להסתיר? כי ברגע שהוא מסתיר מאיתנו, ואיך הוא מסתיר את זה מאיתנו? אתה לא רואה שאתה כועס, אתה לא רואה שאתה מקפיד? אני כועס, אני צודק שאני כועס. הוא לא בסדר, לכן אני כועס. זה לא בעיה שלי, זה בעיה שלו שהוא לא בסדר. צריך לדעת, אולי הוא לא בסדר. אולי הצד השני באמת לא בסדר. אבל אתה לא, לך אסור לכעוס. זה שתי דברים. צריך לדעת. גם אם בן אדם מתנהג לנו לא בסדר, ואפילו צריך להגיב לזה, כי לפעמים צריך להגיב שהוא לא מתנהג בסדר, אבל לא צריך לכעוס. היצר הרע מבלבל אותנו, אומר, אם הוא מתנהג לו בסדר, זה מצווה מדאורייתא לכעוס עליו. זה חיוב המציאות לכעוס עליו. צריך להבדיל את זה. צריך להבדיל זה שבן אדם עכשיו, נניח, גזל מאיתנו ממון. תתבע אותו, אין בעיה. אם יש לך שיטות אחרות, אין בעיה. אם יש לך חברים שיכולים להביא לך את הכסף בלי בית דין, בסדר, אולי זה מותר. אבל אם אתה רוצה, תתבע אותו בבית משפט, בבית דין, לא משנה, מותר לך לעשות דברים. אבל תשים לב, זה שיש בתוכי אש כזאת וכעס כזה, זה אני צריך לתקן. זה שתי דברים נפרדים. מה עושה היצר הרע? עושה לי מכל זה עסקה אחת. הוא אומר, אם הוא לא בסדר, אתה צודק שאתה כועס. וזה הבלבול שהיצר הרע מבלבל אותנו. מצד שני, אם אנחנו מבינים שההרגשות שיש לנו בלב, ההרגשות השליליים שיש לנו בלב, זה מה שאנחנו צריכים לתקן, אנחנו מבינים את זה, ואנחנו מבקשים את זה מהקדוש ברוך הוא, זה תפילה שמתקבלת ואדם יכול לתקן את זה. כי עיקר התיקון זה שאדם יזהה את זה, יהיה אמיתי, יזהה את זה ויבקש מהקדוש. כתוב, שמעתי לפני הרבה שנים, לפני למעלה מ-30 שנה, אחד מהצדיקים, האדמור מפוריסוב, אז הוא הקשה קושייה בחומש. כתוב שרחל אמנו הייתה עקרה, הייתה עקרה. והיה ידוע ליעקב אבינו, הייתה אשת יעקב, היה לו אחותה, הייתה גם אשת יעקב, לאה. מה קרה לרחל? רחל לא יולדת ילדים. והיא כל כך רצתה שאלה ילדים, ידעה שאם היא תלד, היא תלד צדיקים מאוד גדולים, מאוד רצתה להוליד ילדים. בעתיים היא לא יולדת. מה היא רואה? מה קרה? מה אחותה, לאה? כל שנה בן, בן אחרי בן היא יולדת. מה קרה לרחל? מה קרה לרחל? התורה, זה כתוב בתורה. ותקנה רחל באחותה לאה. היא קינה בה. למה היא קינה לה? בה? במובן, היא לא יולדת, לאה יולדת, היא קינה בה. אומרת התורה, מה עשתה רחל? ותיתן רחל את בלהה שפחתה ליעקב לאישה, ותאמר אולי ייבנה ממנה. היא אומרת, אני אתן את בלהה השפחה שלי ליעקב, אני אתן לו בתור אישה, אולי אני ייבנה ממנה. שאל האדמו"ר מפורסוף קושייה עצומה פה, הוא אומר, באחותך את מקנה, את זיהית בתוכך שאת מקנה באחותך, עכשיו מה את נותנת לבעלך? את נותנת לו עוד אישה, את מי את נותנת לו עכשיו? את השפחה שלך. אם היא תלד, מה זה יעשה לרחל? רחל אומרת אולי יבנה ממנה, אולי היא תלד ואני אבנה ממנה, איך תיבנה ממנה? מה, אם את מביאה לו עכשיו עוד אישה, ועכשיו לא רק שזה עוד אישה, היא גם שפחה, והיא תלד ואת לא תלדי, מה יקרה לך? הקינה תתעצם הרי פי אלף. אם את עכשיו קינית באחותך, מה את עושה? את הולכת ומגבירה את הקינה. השאלה האדמו"ר מפורסוב, איך היא אמרה אולי יבנה ממנה? מה התכוונה רחל אולי יבנה ממנה בזה שאת עכשיו מכניסה עוד מגבירה את הצרות שלך? באמת אישה נוספת נקראת צרה בלשון חז"ל. אז מה היא רצתה רחל? אמר האדמו"ר מפורסוב הסבר חידוש כל כך נפלא ועמוק בדבר הזה. רחל הייתה, זה האמא הקדושה שלנו, ודאי שהיא הייתה צדיקה מאוד גדולה, היא זיהתה בתוכה שהיא מקנה בלאה. והיא הבינה שזה שהיא מקנה בלאה, זה בעצם החסרון שלה, של רחל עצמה. עצם הקינה, היא מזהה, היא זיהתה שזה חסרון. היא אמרה, מה אני אעשה? אני אכנס לעבודה במידת הקינה, אני אגביר את הקינה, עכשיו אני אתן לו את שפחתי לאישה, היא תלד, מה זה יקרה, מה זה יגרום לי? זה יעצים בתוכי את הקינה. כאשר תתעצם הקינה בתוכי, אני אתפלל לקדוש ברוך הוא מעומק הלב שיעזור לי לתקן את מידת הקינה, אולי ייבנה מהעבודה הזאת. מהעבודה הזאת שאני אלחם בקינה, אני אולי ייבנה. אמר האדמו"ר מפוריסוב, מה שהיא זכתה להוליד את יוסף ובנימין זה בזכות העבודה הזאת.
כי היהודי שעובד בעולם הזה על המידות שלו, מזהה בתוכו מידות לא טובות ועובד עליהם, בשמיים אין דבר יותר גבוה מזה. צריך לדעת, מה שפותח את כל השערים של הרחמים ושל החסדים, זה ודאי שאדם עושה מצוות, עושה חסדים, נותן צדקה, עוזר, ודאי שכל דבר ודבר זה פועל. ואין דבר שפועל יותר ממה שאדם מתקן את המידות הלא טובות שבתוכו. זה פותח שערים של רחמים עצומים ונוראים, הדבר הזה, שאדם אומר, כן, יש לי מידת הכעס, אני נכנס לעבוד על הנקודה הזאת. ומה זה העבודה? משתדלים כמובן לא לכעוס, אבל עיקר העבודה זה לבקש, להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להינצל ממה שיש בתוכי. ופה צריך לדעת, אין אדם שאין בתוכו. כעס, הקפדות, כולנו יש לנו את זה, ברוך השם. האדמו"ר מפוריסוב, לפני 30 שנה, אמר לי ככה, אמר לי בלשון הזאת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה טובה מידות לא טובות. אז הוא הבין שאני שואל, ההגדרה מתנה טובה, לא כל כך הבנתי. זה שהוא נתן לנו את המידות הלא טובות, קיבלתי. אבל למה האדמו"ר קרא לזה מתנות לא טובות? אבל הוא הבין שיש לי את השאלה הזאת. הוא אמר לי, למה זה מתנות טובות? הוא אמר לי, כי בזכות זה שיש לנו מידות לא טובות, אנחנו יכולים לעבוד על זה. וברגע שאנחנו יכולים לעבוד על זה, אין דבר שגורם לאדם להתעלות יותר ברוחניות, בגשמיות, פותח את השערים של הרחמים והחסדים, יותר מהנקודה הזאת שאדם עובד על המידות שלו. על הכעסים, על הקינה, על כל מה שיש לו בלב. למעשה, יש תורה שרבנו אומר, כשאדם זוכה להפוך כעס לרחמנות. מה זה להפוך כעס לרחמנות? למה להפוך כעס? מה זה להפוך כעס לרחמנות? מה רבנו מתכוון? רבנו אומר, נקודה נפלאה מאוד, הוא אומר, אתה כועס על מישהו, למה אתה כועס עליו? כי הוא מתנהג לא בסדר, בגלל זה אני כועס עליו. אומר רבנו, אז תרחם עליו שהוא מתנהג לא בסדר. תהפוך את הכעס שלך, זה שאתה כועס עליו, שהוא מתנהג לא בסדר, קח את הנקודה הזאת, תרחם עליו, תתפלל עליו, שתחיל להתנהג בסדר. למה, מה יעזור הכעס? אז אומר רבנו, כשאדם זוכה להפוך כעס לרחמנות, ממשיך רוחו של משיח בעולם. עד כדי כך זה פועל, כי זה בעצם המידות, ההרגשות הפנימיות שלנו, כל הגאולה תלויה בתיקון של הדבר הזה. זה כל המציאות שלנו. כי אין עבודה באמיתית לקדוש ברוך הוא יותר עמוקה ופנימית מהנקודה הזאת. אדם לומד תורה, שומר מצוות, אם הוא לא עובד על זה, העיקר חסר מהספר. כל התורה והמצוות נועדו לתת לנו כלים ודרך והכוונה לעבוד על הנקודה הזאת. כי זה בעצם העיקר. כתוב בספרים, זה מתוך דברים, מתוך סיפורים בגמרא. כתוב בספרים שאדם שאחרי 120 שנה עולה למעלה, גם יש לו גן עדן, גם יש לו זכויות, מקבל שכר טוב, הכל טוב, אם לא תיקן את המידות שלו, הוא הולך עם המידות הלא טובות שלו לגן עדן. ויגיע שלב שבגן עדן הוא יצטרך לתקן את זה. כי זה, בכל מקום, בכל מצב, תיקון המידות זה הכרח המציאות. כתוב בגמרא, הגמרא במסכת סנהדרין מספרת סיפור שהגמרא אומרת, היה מלך בישראל, קראו לו אחאב, ולא, היה סיפור שלם, למה הוא עשה את זה? הוא גרם, יותר נכון זה אשתו, אבל בהסכמה, יש שם איזה שיתוף פעולה מסוים, גרמו למישהו למות. העלילו עליו עלילה, וכל זה למה גרמו לו למות? קראו לו אותו בן אדם נבות הישראלי, זה הסיפור הידוע, כרם נבות, וכל זה למה הם גרמו לו למות? כי אחאב רצה את הכרם שלו. אחאב היה לו לב, כל יום מתבודד, ותוך כדי ההתבודדות הוא הגיע לכרם של נבות, מצא חן בעיניו, העצים שם, הגפנים, הוא הרגיש השראה רוחנית, רצה את הכרם שלו. הוא ביקש את זה מנבות שימכור לו, נבות לא הסכים למכור לו, למה הוא לא הסכים למכור לו? הוא אמר לו, כי זה נחלת אבות, בגלל שזה נחלת אבות, אף על פי שאתה מלך, אבל אני לא יכול למכור לך את זה, כי זה במשפחה שלנו דורות. ששמע את זה אחאב, מלך ישראל, מסכן, הוא קיבל צמצום מאוד גדול, כי הוא רצה להתבודד בקרב של נבות, זה היה לו הערה של התבודדות. הוא בא הביתה, הייתה לו אישה שמאוד מאוד אהבה לו, מאוד דאגה לו, קראו לה איזבל, והשם מרחם על עם ישראל שהייתה כזאת אישה, ואיזבל אמרה לו, בעלי היקר והאהוב, למה אתה בצמצום, מה קרה? ואז הוא סיפר את הסיפור, אמרה לו, מה הבעיה? תוך כמה ימים יהיה לך את הכרם הזה. אלילה להבה לילה וסחרה ידי שקר, הוציאו אותו להורג. את נבות הישראלי הוציאו להורג. ככה, זה סיפור שבספר מלכים, מובא בספר מלכים. מספרת הגמרא,
עברו שנים, איפה נבות היה? נבות היה, הגמרא אומרת, במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. בלי שאנחנו יודעים הרבה, הוא היה לא בגן עדן, הוא היה במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. הגיע הזמן שאחאב צריך להיענש ולהרג במלחמה. הייתה מלחמה, זה היה כבר כמה שנים, לא כתוב בדיוק כמה, אבל למעלה מ-10 שנים, אחרי כל המקרה הזה, נבות כבר במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ואז אחאב היה צריך להרג, והקדוש ברוך הוא אמר לכל מי שהיה במחיצתו, ככה מובא בגמרא, הוא אמר להם, מי ילך להטעות את הנביאים שיגידו לאחאב שיעלה מחר למלחמה והוא יצליח ובאמת הוא יהרג? תטעו אותם. הוא ביקש מאחד הנוכחים, אחד הרוחות, הנשמות שנמצאות במחיצתו בגן עדן, שיוכלו להטעות את הנביאים. מי התנדב לעשות את זה? רוחו של נבות הישראלי, נבות הישראלי התנדב. הוא אמר, אני אלך להטעות אותם. אמר לו, בסדר, לך, התעה אותם ואחאב נהרג. שחזר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא ממחיצתי, גירש אותו. אז עכשיו אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל מהמקום הטוב שהוא היה, הוא ודאי גירש אותו. מסוים, הוא לא הלך למקום מאוד נורא, אבל יש פה גירוש. שואלים המפרשים של הגמרא, למה הוא גירש את נבות? הרי מי ביקש שמישהו יתנדב ללכת להטעות את הנביאים? הקדוש ברוך הוא בעצמו ביקש את זה. אז הנה, אז נבות, אתה ביקשת, נבות התנדב, אז לכן הוא הלך להטעות, הוא בעצם, לכאורה, נבות עשה פה את רצון השם, כי השם שאל מי ילך להטעות. שואלים המפרשים, הראשונים שואלים את השאלה הזאת, למה הקדוש ברוך הוא גירש את נבות? אומרים, נכון שהיה מישהו צריך ללכת לעשות את זה, אבל מה הייתה הכוונה של נבות הישראלי? למה הוא עשה את זה? כי הוא רצה לנקום, הוא רצה לנקום באחיו. הוא עשה את זה מתוך כעס והקפדה, לכן הוא נענש. לא על זה שהוא הלך לטעות, אלא מתוך זה שהוא עשה את זה, בגלל שהוא עשה את זה מתוך כעס והקפדה. לכן הקדוש ברוך הוא גירש אותו ממחיצתו. זה סיפור בגמרא במסכת סנהדרין. הלימוד הנורא בזה, שאנחנו רואים שנבות היה צדיק. עלה למעלה, היה בגן עדן, היה במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. יש למעלה, יש ישיבות, יש מטיפתא דרקיעא, תחתונה, עליונה. העליונה זה מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ועם כל זה שיש לו את כל הזכויות האלה, עדיין לא תיקן בלב שלו את הכעס ואת ההקפדה על נבות הישראלי, לכן גירשו אותו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מה שאנחנו לומדים מזה, כמה אנחנו צריכים לתקן בתוכנו את המידות הלא טובות. זה לכן כל החיים שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ההזדמנות הזאת. היה בספר בחומש בראשית כתוב על אחד הצדיקים שלפני המבול, חנוך. כתוב שחנוך עלה בסערה השמיימה. העלייה של חנוך לשמיים יותר גבוהה מהעלייה של אליהו הנביא. מדוע? מדוע יותר גבוהה? זה רבנו אריה הקדוש כותב, כי אליהו הנביא השאיר בדרך את הגוף ועלה, קיבל לבוש, נקרא גוף רוחני, ואיתו עלה למעלה. ואילו חנוך עלה עם הגוף שלו. פירוש הדבר שהוא כל כך זיקח את הגוף שלו, שעם הגוף הוא עלה לשמיים. זה ונהיה המלאך שממונה על כל המלאכים, המלאך מתת, כידוע, זה חנוך. יש ספר שמספר שבשעה שמשה רבנו עלה למרום, הוא הלך לדבר עם צדיקים. הוא ביקש מהמלאך מיכאל שיקח אותו לצדיקים שהיו כבר בעולם, כדי שהם ילמדו אותו איך להניג את עם ישראל. הוא אמר, אני מקבל תורה, אני הולך להעביר את זה לעם ישראל, אני הולך להניג את עם ישראל, אני רוצה לשמוע מהצדיקים איך נכון. הוא הגיע לחנוך, הוא הגיע לנוח, הוא הגיע לאברהם, לכמה צדיקים. המלאך מיכאל לקח את משה רבנו. ויש ספר שכתוב שם את כל השיחות שהיו למשה רבנו עם הצדיקים למעלה. זה משהו פילי הספר הזה. המעניין בספר הזה, שרואים לכל אורך הדרך מה אומרים לו כל הצדיקים. הזכרנו את חנוך כי הוא הראשון, והוא הדגיש לו את זה מאוד. מה הם אומרים לו? אתם יודעים מה הם אומרים למשה רבנו? משה רבנו מקבל את התורה של הקדוש ברוך הוא בשמיים, הולך להוריד את זה לעם ישראל לכל הדורות. לאחר מכן עוד 40 שנה הניג את עם ישראל במדבר. היה המנהיג של עם ישראל. מה הצדיקים שנפטרו מן העולם אומרים למשה רבנו? אתם יודעים מה הם אומרים? אצל כולם רואים שזה חוזר. מה הם אומרים לו? העיקר אל תכעס על אף יהודי. ואחד הצדיקים שהוא הגיע לשם, זה היה אביו, אמרם.
האבא של משה רבנו. וכשהוא הגיע להיכל של אמרם, זה כבר היה אחרי פטירת אמרם, כשהוא הגיע להיכל של אמרם, אז אמרם אומר למשה רבנו, בני, אני יודע למה באת לפה. באת לקבל את התורה ולמסור את זה לעם ישראל. ואני אומר לך, שאני יודע שיהיו זמנים ומצבים שיכעיסו אותך, עם ישראל זה לא עם כל כך קל, עם כשעורף, יכעיסו אותך, אבל תדע, רק לרחם עליהם ולא לכעוס ולא להקפיד עליהם בכלל. ואמרם אומר לו בלשון הזאת, מצד חיבת הדברים, ראינו את זה הרבה פעמים, אז אומר לו בלשון, אומר, כשאתה מרחם, הרחמים נמשכים מעצם האור של הנשמה האלוקית שבתוכך, וכל פעם שאתה מרחם על יהודי, זה אור אלוקי שנותן לך לרחם. כאשר אתה כועס ומקפיד, זה בא מצד הסיגים והפסולת, והרי זה כעובד עבודה זרה, לכן ראה לא לכעוס על אף יהודי. וגם שיחיסו אותך, אל תכעס עליהם. אז מכל הדברים האלה אנחנו רואים, זה מה שרבנו אומר פה, שהתפילה צריכה להיות ברחמים ובתחנונים, הכוונה, אנחנו צריכים להתפלל, אבל אנחנו צריכים לשים לב מאוד שאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום, הוא לא חתם על איזה חוזה איתנו שכל מה שאנחנו נרצה מיד נקבל, ואנחנו צריכים לדעת שגם החסרונות שיש לנו בחיים, גם הכישלונות שיש לנו בחיים, באמת באמת זה לטובתנו הנצחית, רק שאנחנו עדיין לא רואים את זה ולא משיגים את זה, להתבונן בנקודה הזאת, והעיקר זה לשים לב שאנחנו לא כועסים עליו. שבאים, שאדם בא להתפלל, ברגע שאדם מתקן את הכעס בתוכו, ולמעשה באותו רגע התפילה של האדם מתקבלת. זה מה שרבנו אומר, זה מה שרבנו אומר, שהתפילה צריכה להיות ברחמים ובתחנונים, ולא בבחינת דינים. אבל רבנו אומר, אבל יש זמנים ומצבים שאי אפשר להתפלל ברחמים ובתחנונים. למה אי אפשר? כי הצמצום, הקטנות הדעת היא כל כך גדולה, אז אי אפשר להתפלל בבחינת רחמים ותחנונים. אז אומר רבנו, מה העצה? מה עושים שמגיעים למצב הזה שעם ישראל לא יכול להתפלל ברחמים ותחנונים? כשאנחנו אומרים עם ישראל, זה לא הכוונה כולם. ודאי שיש תפילות ברחמים ובתחנונים, אבל אם ניקח ממוצע, הממוצע מצד הצמצום, הקושי, הדברים שעוברים עלינו, אין כבר דעת להסתכל על הדברים האלה, ולכן הממוצע של כלל ישראל נמצאים בבחינת דינים, הם כועסים על הקדוש ברוך הוא, ולא מצליחים לתקן את זה. יש מצב כזה, וכשרבנו אמר את התורה, כמו שאמרנו בהתחלה, זה התורה האחרונה שהוא אמר בחייו, בתוך התורה הזאת רבנו אמר בעצם את ההבנות, את העצות ואת ההדרכה עד ביאת משיח צדקנו. ורבנו ראה שלפני הגאולה יהיה כזה צמצום וקטנות הדעת, שבהכרח אנחנו ניפול הרבה הרבה מאוד לקטנות הזאת. לכן רבנו אומר, ואם כלל ישראל כן נפלו לקטנות הזאת, ואנחנו לא יכולים להתפלל ברחמים ובתחנונים, כי אין לנו את הדעת הזאת, מה העצה שהקדוש ברוך הוא הכין? כי צריך לדעת, לכל מצב יש כבר את התרופה. הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר רבנו, שבשעה ש... יש כזה דבר, מה שהקראנו קודם בהתחלה, ויש צדיק גדול מאוד שמתפלל בבחינת דין. ואז הסיתרא אחרא רואה את התפילה הזאת, רוצה לבלוע את התפילה הזאת. כי היא אומרת, תפילות בבחינת דין, אמרנו זה כעס, זה הקפדה, היא לוקחת אליה את התפילה הזאת. ולא יודעת הסיתרא אחרא שפה יטעו אותה, התפילה הזאת, היא בולעת את התפילה הזאת, התפילה הזאת עומדת בבית הבליעה של הסיתרא אחרא וגורמת לסיתרא אחרא להקיא ולהחזיר בחזרה לקדושה את כל מה שהיא בלה. כך רבנו אומר פה. ודאי שנדע שכל מה שרבנו אמר פה זה בלשון ציורית ומשל. כי הדברים הם מאוד מאוד עמוקים וזה לא ברור. זה הרי לא כפשוטו שהיא באה ובולעת. אלא רבנו מתכוון לגלות לנו פה דברים מאוד מאוד עמוקים בכל הדרך שרבנו צייר את המהלך הזה. ובאמת הדברים האלה מאוד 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 סתומים. מאוד מאוד סתומים. ורבנו שגילה את זה, אז רבנו אמר, דבר ראשון, למה הוא אמר את זה אם זה סתום מאוד? דבר ראשון, זה אומר הרבי נחמן מצ'רין, פרפראות לחוכמה שמפרש את הליקוטי מוהר"ן, אז אומר, הרבי מצ'רין אומר
שרבנו רצה לרמוז לנו פה על העניין של ראש השנה שלו, שבראש השנה שלו יש, הוא פועל בעצמו, רבנו בעצמו פועל את הפעולה הזאת של תפילה בבחינת דין. זה סיבה אחת למה רבנו בכלל גילה לנו שיש כזה דבר, שברגע שאנחנו מתחברים, מתקשרים עם הצדיק שיכול להתפלל תפילה בבחינת דין, הוא גורם, זה פועל פעולות גדולות מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, עם כל זה שרבנו אמר לא תפח אלא פתח פתח כחודו של מחט, אבל פתח כחודו של מחט רבנו פתח פה, הוא פתח כדי להיכנס ולהתבונן בתוך עומק עומק הדברים. איפה רבנו פתח את זה? רבנו פתח לנו את זה בשעה שרבנו אמר, הוא דיבר על התפילה בבחינת דין, אומר רבנו, כגון פנחס שעמד במחנה, היה המגפה, זה היה אחרי מעשה זמרי, זה בשנת ה-40 שיצאו ממצרים, עם ישראל, לפני הכניסה לארץ ישראל, הייתה מגפה, ובאמת בסופו של דבר מתו 24 אלף איש במגפה הזאת, ופנחס התפלל להמתיק את הגזרה של המגפה, ועל זה דוד המלך כותב בתהילים, וימות פנחס ויפלל. והגמרא אומרת, למה לא כתוב ויעמוד פנחס ויתפלל? למה ויפלל? מלמד שעסק פלילות עם קונו. אז רבנו נותן את זה כדוגמה לתפילה בבחינת דין, שלמעשה זה כמעט הפתח היחידי שרבנו פתח לנו להתבונן מה זה תפילה בבחינת דין. זה מהסיפור הזה של פנחס, מהנקודה הזאת של פנחס. לפני כמה שנים למדנו את התורה הזאת בכולל, והתחלנו לחפש להבין קצת יותר לעומק מה הכוונה תפילה בבחינת דין, קצת שנוכל להבין. ולמעשה דרך הסיפור הזה, זה של פנחס, שם רבנו פתח לנו. מאוד מעניין מי מפרש את זה ומרחיב בזה ומעמיק בתפילה בבחינת דין, הגאון מבינה. הגאון מבינה זה המפרש היחידי שמצאנו שמרחיב ומסביר את מה זה תפילה בבחינת דין. המעניין פה שרבנו אמר על עצמו, הוא אמר, ביני ובין משיח אין חילוק, שהוא היה בחינת משיח בן דוד. והגאון מבינה גילה שהוא היה בחינת משיח בן יוסף. בתורה הזאת יש שיתוף של שתי משיחים. רבנו אמר את התורה הזאת ופועל את התפילה הזאת, והגאון מבינה מסביר לנו. זו עבודה של תרי משיחים ביחד בתורה הזאת. אז אומר, הגמרא אומרת, וימות פנחס ויפלל מלמד שעשה פלילות עם קונו. רש"י אומר, מה זה פלילות עם קונו? מה הכוונה עשה פלילות עם קונו? רש"י כותב, זה גמרא בסנהדרין דף פ"ב, הגמרא אומרת, ריב. בשביל של דבר, פנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא בתחנונים. כל מה שדיברנו עד עכשיו, שהתפילה מתקבלת ברחמים בתחנונים, אומרת הגמרא במפורש, הוא עשה בדיוק הפוך, הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. זה גמרא ורש"י. כשראו את זה המלאכים, כתוב הגמרא אומרת, ביקשו לדחותו. מסבירים המפרשים מה הכוונה לדחותו, תבואו עליו גזר דין מיטה. המלאכים אמרו, זה חוצפה כלפי שמיה לריב עם הקדוש ברוך הוא. מה אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? יש גזרה, למה גזרה בחינם? יש סיבה לגזרה. אתה רוצה לבטל אותה? תתפלל ברחמים ובתחנונים. מה אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? ביקשו מלאכי השרת לגזור דין מיטה על פנחס. אומרת הגמרא בסנהדרין. אומרת הגמרא, בא הקדוש ברוך הוא ואמר למלאכים, הניחו לו, יבוא קנאי בן קנה, קנאי, משיב חמה בן משיב חמה, על פנחס, וראוי שתהיה תפילתו זאת הולכת ומחפרת עד עולם. אומרים המפרשים, מה זה עד עולם? כל הדורות. התפילה הזאת של פנחס מחפרת כל הדורות. בוא נתבונן במה שהגמרא כותבת. לכאורה יש פה משהו מאוד מאוד לא מובן. מאוד לא מובן. למה? זה שהקדוש ברוך הוא ימתיק מעליו את הדין ולימד עליו זכות, זה מובן, בסדר, אין בעיה. סך הכל, אבא שלו צדיק של פנחס, סבא שלו צדיק, הוא נכד של אהרון הכהן, אין בעיה, בסדר. יש לו זכויות. הוא בעצמו גם צדיק, בסדר. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא לא יתנהג, כביכול, הוא לא יתנהג, בסדר? אני לא רוצה, אני ממתיק מעליו את הדין. זה מובן. אבל מה לא מובן פה? הרי המלאכים, מה המלאכים ראו בתפילה הזאת? שזו תפילה פגומה, מקולקלת, שאסור להתפלל כזאת תפילה. לכן הם תבעו עליו דין של מיטה. מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? הוא אומר להם, לא רק שאני מבטל את זה שאתם רוצים לגזור עליו דין מיטה,
אלא אני גם מגלה לכם עכשיו, הוא אומר את זה למלאכים, התפילה הזאת שאתם רציתם לדחות אותה, את התפילה הזאת שרציתם לדחות, אני מקבל את התפילה הזאת, ולא רק שאני מקבל אותה עכשיו למקרה הזה, אלא כל הדורות אני לוקח את התפילה הזאת לחפר על עם ישראל. איך זה התהפך? איך, מה קרה פה בעצם שהפך את הקערה לגמרי לגמרי על פיה? זה בפרט כל מה שרבנו הקדים ואמר, שתפילה מבחינת הדין זה תפילה שאסור להתפלל אותה, ופתאום הקדוש ברוך הוא אומר, לא רק שאני מקבל אותה, אלא כל, לכל הדורות אני אשתמש בה. זה קושייה עצומה, מה קרה פה? מה הפך בעצם את הקערה על פיה, ובעצם מתברר שמה שהמלאכים חשבו שזה אסור לעשות, הקדוש ברוך הוא אומר, זה הדבר הכי גדול. למעשה, אותו מהלך בגמרא, זה בסנהדרין, בדף פי ב', אותו מהלך בגמרא מובא גם במסכת ברכות, בדף, סוף דף למד א' ודף למד ב', הגמרא מביאה כמה מקרים של תפילות כאלה. המקרה הראשון אומרת, שהגמרא מספרת על חנה. חנה כידוע הייתה אמו של שמואל הנביא. במשך עשרות שנים היא התפללה שיהיה לה בן. לא היה לה בן, עשרות שנים. התפילה שלה לא התקבלה. יום אחד, הגמרא מספרת, באה חנה למשכן. אז זה היה, עוד לא היה בית מקדש, היה המשכן במקום שנקרא שילו, זה בין ירושלים לשכם, כמעט באמצע הדרך. הדרך אגב, עד היום ידוע איפה בדיוק מקום המשכן, אפשר ללכת להתפלל שם. בעבר היינו עושים שם התבודדויות, זה מקום נפלא מאוד, המשכן. יש מקום מצוין, בדיוק המשכן. לידו רואים את כל הזה, יש שם עתיקות שרואים מקוואות, רואים ממש את כל, את כל העיר שלו הקדומה, מזמן שמואל הנביא ואלי. אז לפני שהיא ילדה, לפני שחנה ילדה את שמואל, עשרות שנים התפללה. ובעלה חיזק אותה, והאלקנה היה נביא וצדיק, הוא אמר לה, חנה אל תצטרי, הייתה בצער. הוא אמר לה, חנה אל תצטרי, הרי, ויואב אלקנה את חנה ויאמר לה, הרי אני טוב לך משבע בנים, מעשרה בנים, טוב לה מעשרה בנים. אז הוא חיזק אותה, עודד אותה אלקנה. אבל חנה לא זה. לא התפייסה, היה לה צער מאוד גדול, שנים היא מתפללת, לא התקבלה התפילה. אומרת הגמרא, יום אחד היא באה למשכן בשילו, ואמרה לה, קדוש ברוך הוא, אני רוצה לגלות לך משהו. כתוב בתורה, יש כזה דבר שנקרא דין של אישה שנכנסה למקום סגור עם גבר זר, בעלה מקנה לה, הוא לוקח אותה למשכן ואחר כך לבית המקדש, משקים אותה מים. אם היא חלילה עשתה איתו עבירה, היא תמות באותה שנה. אבל אם היא לא עשתה איתו עבירה, הרי איזה בושה ואיזה צער היה לה שבעלה לקח אותה למקום הזה, ובאמת היא לא עשתה שום דבר. אז כתוב בתורה, מה הקדוש ברוך הוא מפצה אותה על הצער שלה? התיילד בן. באותו שנה, התיילד בן. אומרת חנה לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני מבינה שבתפילות זה לא הולך. אז תשמע מה אני הולכת לעשות. אני הולכת להיכנס למקום סגור עם גבר זר, ואני אקפיד שבעלי ידע מזה ויראה את זה. אני מכירה את בעלי, אלקנה הוא קנאי גדול, הוא לא ישתוק לי על זה. מה הוא יעשה? הוא ייקח אותי להשקות מי סוטה במשכן. אני אשתה את המי סוטה, אני אעבור את כל הביזיון הזה ואני אשתה עם מי סוטה, אבל אתה יודע שאני לא אעשה שום עבירה, אבל אני לא אעשה שום דבר. אני לא חס ושלום לא אעשה שום דבר. אני עושה את זה בשביל שבעלי יקנה לי, ויקח אותי. אמרה חנה לקדוש ברוך הוא, אז אני אעשה את כל זה, והוא ישקיע אותי מי סוטה. מה כתוב בתורה? שתיתן לי בן. ואם זה כתוב בתורה, אתה חייב לתת לי בן. אין פה פשרות. זה לא, אי אפשר לשנות. זה, תורה זה חוזה סגור. זה אי אפשר לשנות את החוזה מה שכתוב בתורה. אתה תיתן לי בן, נכון? כי אתה חייב לתת לי בן. אמרה חנה לקדוש ברוך הוא, למה לך כל הסיפור הזה? תן בן ולסגור את העניין. על זה כתוב, ותתפלל חנה על השם. אמרה זה על השם, מעל שם הוויה. מה זה מעל שם הוויה? שם הוויה זה ברחמים ותחנונים. היא אמרה על הקדוש ברוך הוא, אם לא הולך בטוב, אז אני יודעת מה לעשות. אומרת הגמרא, באותו שנה הקדוש ברוך הוא אמר, איתם לא מתעסקים. זה אי אפשר להתעסק. אם אישה נכנסת למקום כזה, תדעו לכם, היא מתחילה להתפלפל בכל מיני התפלפלויות עם הקדוש ברוך הוא, איתנו עוד איכשהו יכול להסתדר. אם אישה הוא לא מסתדר, הוא מקבל. אז פעם סיפרנו, היה לי חבר טוב, לפני שנים הוא סיפר לי, הם עלו בעלייה לפני הרבה שנים ממרוקו,
וכשהם באו לגור בארץ, הם הלכו למעלות. סבתא שלו אומר, היה לה, לסבתא, הוא זוכר בבית, היה לה, על עדן החלון במטבח, זה היה מאז עדן החלון היה מאבנים, מאבן זה היה. אומר, אני זוכר, כל הילדות שלי, כל בעיה שיש בבית, ילד חולה, זה לא מסתדר, יש בעיה בפרנסה, כולם מסתדרים, כולם רצים לראות איך פותרים את הבעיות. אומר, סבתא שלי, מה היא עושה? סבתא שלי, יש לה מוכן כל הזמן שורה של נרות, איך שיש איזה בעיה, רבי שמעון, רבי יהודה, רבי יוסי, קרבן גמליאל, מדליקה לכל הצדיקים, בבא סאלי, רבי יעקב אבוחצירא, מדליקה לכל הצדיקים, מתחילה להתפלל. אומר, ברוב המקרים, תוך כמה שעות הבעיה הייתה נפתרת. אם לא, אז הוא אומר, היה להם חצר גדול עם עצים, היא יוצאת, היא לא חוזרת הביתה עד שלא מודיעים לו שהבעיה נפתרת. אומר לי, זה הסבתא המרוקאית של הדור הקודם. אמרתי לו, ודאי שהיא פתרה את כל הבעיות, אתה יודע למה? איך שסבתא המרוקאית רק מתחילה להדליק נורות לצדיקים, כל שכן היא יוצאת החוצה, הקדוש ברוך הוא מה אומר לכל המלאכים? תנו לה, היא לא תעזוב אותנו, תנו לה את כל מה שהיא רוצה. סבתא מרוקאית לא עוזבת. כשהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו שברסלב צריכים ללמוד מסבתא מרוקאית מה זה להיות ברסלב. זה ברסלב אמיתי. לדעת, לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא. יש מדרש נפלא מאוד שאומר שבשעה שהיה גלות של בית ראשון, בגלות של בית ראשון, אז כל הצדיקים עלו לשמיים והתפללו בשביל עם ישראל, והקדוש ברוך הוא לא קיבל שום תפילה, אומר המדרש, לא קיבל שום תפילה, עד שעלתה רחל. עלתה רחל, ואיך שרחל, אז במדרש יש תיאור ציורי, איך היא עלתה לבית דין של מעלה, התחילה לקרוא את כל הבגדים שלה ולצעוק שם כאלה צעקות, ואמרה, מה, על מה אתה מקנה? על עבודה זרה שהם עשו. אני הכנסתי צרתי הביתה, נתתי את אחותי לבעלי, לאישה, ולא קניתי. עבדתי על מידת הקנאה, מה שציינו קודם. עבדתי על מידת הקנאה. איך שאומר המדרש, איך שרחל עלתה למעלה, מיד הקדוש ברוך הוא אמר לה, עד כאן אני יכול להסתתר. כל הצדיקים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, כל הצדיקים אני יכול להסתתר מהם, לא לקבל את התפילות שלהם. אבל אישה עולה עם צעקות למעלה, הקדוש ברוך הוא לא יכול. רחל מניק הולך מבכי, כי יש שכר לפעולתך, מניק הולך מבכי, עינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. מיד הקדוש ברוך הוא המתיק את הכל. זה התפילה של חנה. זה התפילה, אז אומרת הגמרא, חנה התפללה תפילה בבחינת דין. מה זה בבחינת דין? היא לא באה ברחמים ובתחנונים. למה היא לא באה ברחמים ובתחנונים? היא ראתה שזה לא הולך. 30 שנה היא ניסתה, לא הולך. אז היא אומרת, בסדר, אתה לא הולך בעריר, אני אעשה איתך דין. ממשיכה הגמרא שם במסכת ברכות ואומרת עוד תפילה בבחינת דין. אליהו הנביא שהיה בכרמל. בכרמל, אז היה טענה, תביעה על עם ישראל שעובדים עבודה זרה. בא אליהו הנביא ו... הוכיח את עם ישראל ואמר להם, אז אמר להם את הפסוק הידוע, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אתם רוצים ללכת אחרי הבעל, לכו אחרי הבעל. אם אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי האלוקים תלכו. מה זה פה? אתה עושה קידוש, אחר כך אתה הולך למועדון, מה הולך פה? זה לוקח מפה ולוקח מפה, חצי בעל, חצי הקדוש ברוך הוא. תחליט, אם אתה רוצה לך את הסוף עם הבעל, אם אתה רוצה לך את הסוף עם הקדוש ברוך הוא. הוא הוכיח אותם, אליהו הנביא הוכיח את עם ישראל. אומרת הגמרא, בשעה שהוא הוכיח את עם ישראל, אחרי שהוא הוכיח אותם, הוא בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הצדיק מוכיח אותנו והולך להמתיק מעלינו את הגזרות למעלה. אומרת הגמרא, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? אתה סיבות את ליבם אחורנית. מה הכוונה אתה סיבות את ליבם אחורנית? אומר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, אותם הוכחתי, אבל לך אני אומר את האמת, אם לא היית נותן להם כזה יצרה גדול בדור הזה לעבוד את הבעל, הם היו צדיקים. אז מי השם? אתה השם. אומרת הגמרא דבר מפתיע מאוד. מניין שהקדוש ברוך הוא הודע לאליהו הנביא שנאמר ואשר הרא אותי. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא מודה. כביכול מודה באשמה. הוא אומר, כן, נכון, אני עשיתי פה את הבלגן הזה. מיד התמתקו הדינים מעל עם ישראל. ממשיכה הגמרא ואומרת, אומרת הגמרא, לולא שלוש מקראות אלה היו מתמוטטים רגליהם של ישראל. זה צריך ללמוד מה זה... שם שואלים המפרשים, מה זה מתמוטטים רגליהם של ישראל? הרגליים מתמוטטו ואיפה הגוף? כל הגוף מתמוטט, למה כתוב דווקא רגליהם של ישראל? שזה רמז על העניין של הרגלים, של היקפת הדמשיכה. אחד הפסוקים שהגמרא אומרת, שלוש פסוקים, אחד הפסוקים זה
ואסירותי את לב האבן ונתתי להם לב בשר. אומרת הגמרא, מה זה ואסירותי את לב האבן ונתתי להם לב בשר? מכאן שהכל תלוי במי? בקדוש ברוך הוא. שהוא יכול להוציא, לקחת לב, לב אבן שלנו ולתת לנו לב אחר. רק בידיו. אומרת, הפסוק הזה זה פסוק של לימוד זכות עצום ונורא על עם ישראל. אחר כך הגמרא אומרת, הנה אתם בית ישראל בידי כחומר ביד היוצר. אומרת הגמרא, מה כתוב פה? אתם בידיים שלי כחומר ביד הזה. אם אני רוצה שתהיו צדיקים, ברגע אחד אני אעשה אתכם צדיקים. מתי? אני לא רוצה שתהיו צדיקים. אני רוצה שתהיו בעייתים. תעשו לי בעיות בעולם הזה. הפסוק מגלה, זה לימוד זכות עצום על עם ישראל, שזה תלוי בו. ואז משתמשים בדבר הזה, הצדיקים משתמשים בדבר הזה, וטוענים את זה לפני הקדוש ברוך הוא. הנקודה הזאת, וזה נקרא תפילה בבחינת דין. תפילה בבחינת דין. זה מה שפנחס, וימות פנחס במחנה ויפלל, מלמד שעשה פלילות רב עם הקדוש ברוך הוא, שחנה כביכול באה בתביעה לקדוש ברוך הוא, אליהו הנביא כביכול מאשים את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא תפילה בבחינת דין של הצדיק הגדול, והתפילה הזאת לא רק שהיא מתקבלת, היא בעצם מתקנת את כל העולם, ממשיכה רחמים וחסדים על עם ישראל, דברים נוראים מאוד, התפילה הזאת פועל. אז זה צריך להבין, למה? למה זה פועל? איך יכול להיות? מה אליהו הנביא? אתה בא לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו, אתה הסיבות את ליבם אחורנית? מה הפשט? את המוות, את הברכה והכללה, ובחרת בחיים, תבחר בטוב, יש יצר טוב, יש יצר רע, תבחר ביצר טוב. מה אתה מאשים את הקדוש ברוך הוא? מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? אתה הסיבות את ליבם אחורנית. ואנחנו רואים שהתפילה הזאת היא פועלת ומתקבלת, וזה לא מובן. איך זה פועל ומתקבל? אבל באמת, יש בזה, כמו שאמרנו קודם, יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה, ואת הפירוש הזה, זה הגאון מווילנה מסביר, את הפירוש הזה. אומר הגאון מווילנה, שכשאנחנו מתבוננים במציאות שלנו, בעולם שלנו, אנחנו יכולים להסתכל על זה בשתי זוויות ראייה, על החיים שלנו, על המציאות שלנו. זווית אחת, זה שיש לאדם יצר טוב, יש לאדם יצר רע, אנחנו צריכים להשתדל כל הזמן להתחבר עם הטוב. ולהתרחק מהרע. זה המציאות שלנו. זה גם פרשת השבוע. ובחרת בחיים. זאת אומרת, יש לך כוח לבחור. ואם כתוב בתורה שיש כוח לבחור, זה אמת. כי התורה היא אמת. אז אם כתוב בתורה שיש כוח לבחור, אז אנחנו... אבל, אומר הגאון מווילנה, יש בעולמות הרוחניים מקום עליון מאוד, שנקרא, אצל המקובלים, זה נקרא, רישא דלא התיידע. הראש שלא נודע. הראש שלא נודע, הכוונה שיש שם איזו חוכמה, והשגה ותורה נעלמת והיא לא יכולה להתגלות. התורה הזאת לא יכולה להתגלות. אבל כמה דברים משם אנחנו כן יודעים. אחד הדברים שהמקום הזה יתגלה לעתיד לבוא, שבו משיח צדקנו לאט לאט הוא יתחיל לגלות לנו את הרשע דלא התיידע. וברשע דלא התיידע שם יש חוכמה אחרת לגמרי. מה החוכמה שם? שם החוכמה מגלה המקום הזה שמתחילת הבריאה ועד סוף הבריאה הקדוש ברוך הוא עשה הכל, עושה הכל ויעשה את הכל, וזה בכלל לא תלוי בנו. לכאורה שתי ההסתכלויות האלה הן סתרות. אם אתה אומר, מצד אחד אתה אומר, יש לנו בחירה, קח אחריות. זה כתוב בפרשה שלנו. ובחרת בחיים, קח אחריות על החיים שלך, על המעשים שלך ועל ההתנהגות שלך. מצד שני אתה אומר, הכל זה בידי הקדוש ברוך הוא. זה מסתדר ביחד? שאנחנו אומרים שהכל בידי הקדוש ברוך הוא, זה הכל בלי יוצא מן הכלל. זה לא מסתדר ביחד, זה ידוע. כבר חז"ל, ראשונים, אחרונים, כולם דיברו על הסוגיה הידועה הזאת. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, זה ליישב את הסתירה הזאת, זה לא בגדר השכל שלנו היום, אנחנו לא צריכים ליישב את זה, כי אנחנו לא יכולים ליישב את זה. הרבנו אומר, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יישב לנו את זה. אז אנחנו נבין בעצם את הסתירה. איך יש לנו בחירה, והקדוש ברוך הוא עושה את הכל. אם הוא עושה את הכל, אז הוא עושה גם מה שאנחנו, הוא גם קבע מה שאנחנו נעשה. אז צריך לדעת, היום אי אפשר ליישב את זה, ואנחנו לא צריכים להתעסק עם זה. פשוט לדעת, יש כזה קושייה, ואנחנו לא יודעים מה לענות על הקושייה הזאת, כי זה מעל גדר השכל האנושי. ככה רבנו אומר בתורה כ"א. לנו, בעולם הזה, אסור לנו לעלות למקום של רשע דלא התיידע ולפעול לפי זה. אדם, מה זה נקרא לפעול לפי זה? ניתן דוגמה לזה. אדם יפתח ספר ויגיד, הקדוש ברוך הוא, אתה עושה את הכל. אם אתה תעשה שאני אלמד, אני אלמד. בינתיים אני מחכה של לראות מה אתה עושה. אדם שיגיד כזה דבר, אין שטות יותר גדולה מזאת. למה? יש לך ספר בידיים. אתה יכול להתאמץ, תתאמץ. כי יש מהלך בעולם, בבריאה, בחיים שלנו של בחירה. תבחר בטוב.
זה לא שעכשיו אם מישהו מכיס אותך ואתה רוצה להרוג אותו, אתה אומר לקדוש ברוך, תראה, אם אתה רוצה שאני ארוג אותו, אתה עושה שאני ארוג אותו. אני מחכה לראות מה אתה עושה. זה לא הולך ככה, זה צריך לדעת, אנחנו צריכים לקחת אחריות. אבל אומר הגאון מווילנה, יש זמנים, צריך לזה שתי תנאים, שמותר לצדיקים מאוד מאוד גדולים, מותר לצדיקים מאוד גדולים, וזה גם רק בזמן שעם ישראל צריך את זה. זאת אומרת, צריך פה שתי תנאים, שיהיה צדיק מאוד מאוד גדול, שבאמת אין לו בלב שום כעס ושום הקפדה. זה תנאי אחד, שזה יהיה צדיק הזה. דבר שני, זה עם ישראל צריך שיהיה את הפעולה הזאת. אומר הגאון מווילנה, מותר לצדיק לעלות לזמן קצר, לזמן קצר, לעלות למקום הזה של ההתבוננות, ברשע דלוית ידע, ולהגיד מההתבוננות שם, להגיד לקדוש ברוך הוא, מכילה, אתה עשית את הכל, ואתה עושה את הכל, ואין לך שום טענה על עם ישראל. אם יתקיימו שני התנאים האלה, שיש כזה צדיק, ועם ישראל צריך את זה, אומר הגאון מווילנה, מיד מתמתקים כל הדינים מעל עם ישראל. וזה מסביר את כל הסיפור שסיפרנו, שהגמרא, לא אנחנו, שהגמרא מספרת. למה הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה של פנחס? למה הקדוש ברוך הוא קיבל את הטענות של חנה, של אליהו הנביא? ועוד, הגמרא מביאה עוד כמה דוגמאות לכל זה. כל זה למה? כי אם, קודם כל אמרנו, זה צריך להיות צדיק שהמידות שלו, הלב שלו נקי לגמרי. הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא מקפיד על אף אחד, זה דבר אחד. דבר שני, גם זה לא מספיק. צריך להיות מציאות שעם ישראל צריך את זה זמן שעם ישראל צריך את הדבר הזה, את הפעולה הזאת. מותר לצדיק לעלות לשם, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות את ליבה מאחורנית, ואז מיד מתמתקים כל הדינים על עם ישראל. אם מתקיימים שתי התנאים האלה. אומר הרב מצ'רין, שפה נבין קצת את העניין של קצת הצצה, ההתבוננות קצת לעומק, מה העניין של, מה זה ראש השנה של רבנו. הרי ראש השנה, איך הוא נקרא בלשון חז"ל? יום הדין. ומי שגילה לנו את התורה הזאת, זה הצדיק שגם יודע להתפלל את התפילה הזאת מבחינת דין. אומר הרב מצ'רין, שבראש השנה רבנו פועל את התפילה מבחינת דין. גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שיגיע הדור שלנו, שהגיעו לראש השנה של רבנו כל מיני מצבים. אנשים מגיעים כל מיני מצבים, ויש אנשים שמגיעים לרבנו בראש השנה, הם בקושי יודעים בכלל איפה הם נמצאים בכדור הארץ. החומרים המטשטשים שהם לקחו, בלבלו אותה בביקום הגיאוגרפי. לכן הם מחזיקים ווייז, שיגיד להם בדיוק איפה הם נמצאים בכדור הארץ. הם לא יודעים בדיוק. ואנחנו אישית מכירים כמה וכמה שהגיעו לראש השנה בקושי ידעו בכלל איפה הם נמצאים. ואז כשיהודי כזה מגיע לראש השנה של רבנו, מה אפשר להמליץ עליו טוב? תגיד לו, מה? או יש לו איזה מצווה, יש לו איזה מעשה טוב? הוא בכלל לא יודע בכלל איפה הוא נמצא. לפעמים בקושי יודע מה צריך לעשות לו בכלל. כשמגיע יהודי כזה לצדיק, הצדיק לא יכול אין לו מה לקחת מהיהודי הזה שום דבר לזה, לא יכול לקחת שום דבר לזכות, ללמד עליו זכות. מה, עכשיו הוא בא מאיזה מסיבה, יש הסעות, כבר שגם השנה, אבל לפני שנתיים היה הסעות מהודו, מגואה, ישירות לאומן. אנשים הגיעו מגואה, דיברתי עם כמה מהם, והם בקושי הם ידעו לעשות מיקום גיאוגרפי של כדור הארץ, ממה שהם לקחו בגואה, הם היו טושטשים כל כך, והם הביאו איתם גם זה, הספקה לדרך, אז בכלל הם בקושי ידעו איפה נמצאים. ועם כל זה, עכשיו הוא בא להתפלל בראש השנה. מה הוא יגיד? תזכור לי את המסיבה בהודו? איזה לימוד זכות? אומר הרב מצ'רין דבר נורא מאוד. הוא אומר, הפעולה שמה שרבנו אומר בראש השנה, זה אחד הסודות שרבנו אומר, בראש השנה יכול לפעול מה שאני יכול לפעול כל השנה, יכול לפעול את התפילה בבחינת דין. והרבנו אומר לקדוש ברוך הוא, פלוני הגיע אליי לראש השנה שלי. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה איתו? תן לי איזה דבר טוב שהוא עשה בחודשים האחרונים. הצדיק הולך ומחפש בכל הבתי דין, הוא אומר, לא מצאתי שום דבר. לא הצלחתי להביא לו מגואה, לא הצלחתי להביא איזה נקודה טובה שלו. ברגע שהצדיק רואה שלא יוכל למצוא שום נקודה טובה, הוא עולה לרשע דלוית ידע, ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה צודק, באמת לא מצאתי שום דבר לימוד זכות עליו. אבל אני רוצה להגיד לך, אתה יודע למה לא מצאתי עליו זכות? אתה עשית את זה.
ומיד הקדוש ברוך הוא מודה, מיד הקדוש ברוך הוא מודה לטענה הזאת ומעלה. הטענה הזאת היא בעצם ממשיכה זכות עצומה על מי שמגיע לראש השנה, וגם אם הוא באמת לא במצב שהוא יכול לבחור, כי יש מצב שאדם לא יכול לבחור בטוב, הדבר הזה זה מעלה אותו, הזכות שפועל הצדיק זה להעלות אותו למקום שהוא כן יוכל לבחור בטוב. זה אחד הפעולות, הסודות, שרבנו פועל בראש השנה. בהמשך התורה, בעזרת השם נראה את זה, רבנו אומר שצריך לדעת שאחד הזכויות שיש לנו בעניין של הקיבוץ, שרבנו משתמש בכל מאמץ, כל צער, שכל יהודי שמגיע לקיבוץ, שעובר בדרך, אז רבנו מסביר בהמשך שהצדיק משתמש בזה בתפילה בבחינת דין. עכשיו, רבנו אומר פה שהתפילה הזאת הוא לא פועל בעיקר על מי שהגיע לרבנו. מי שכבר הגיע לרבנו כבר באיזה קטגוריה טובה. רבנו אומר פה בתורה שהתפילה הזאת של ראש השנה, שהיא בבחינת דין, נכנסת לבית הבליעה של הסיטרא אחא וגורמת לו להקיא נשמות. מה זה אומר הלכה למעשה? אומר רבנו דבר נפלא מאוד. רבנו אומר, הרבה יהודים כל יהודי שומר את ראש השנה. אין יהודי שלא שומר את ראש השנה. הראיה שאתם רואים, הרבה נוסעים לחוץ לארץ בראש השנה, יש כאלה שנוסעים להודו, לתאילנד, ליוון, לקפריסין. צריך להבין, מדעת שהם מבינים שראש השנה זה יום טוב, רק הם סוברים לפי השיטות שיום טוב חוגגים ביוון בראש השנה. הם לא יודעים. כל אחד מבין לפי ההבנה שלו. אז הם באמת בדעת, הם שבועים בדעת. אומר רבנו, בראש השנה, התפילה של ראש השנה נכנסת לבית הבליעה של הסיטרא אחא, והרבה הרבה נשמות שלא יודעים, הסיטרא אחא מחזירה אותם לקדושה. איך אפשר לראות את זה? ראש השנה הבאה אתה תראה אותם באומן. פתאום איזה, בראש השנה לפני זה, איפה הוא היה ואיפה, מה הוא בכלל חשב לעשות ותכנן לעשות, הוא תכנן את כל השנה, אבל התפילה הזאת הפריעה לתכנונים שלו, שינתה לו, זה נקרא, איך היום קוראים לזה, חישוב מסלול מחדש, יש למעלה ווייז, כל מה שקורה למטה יש למעלה, יש ווייז, וכל פעם עושה חישוב מסלול מחדש. לכן הנשמות מקבלות פתאום מסלולים חדשים לגברי. בן אדם בכלל, איפה הוא חשב שבעוד כמה חודשים הוא יהיה באומן, אז היית אומר לו את זה, זה כמו מדע בדיוני. פתאום הוא מוצא את עצמו. נספר לסיום, סיפור של יהודי, הוא היה פה בזה, היום הוא התרחק קצת מחולון, אבל הוא הגיע לפני 6 שנים לשיעור פה, וככה כמה חודשים הוא בא, והרי זה ניכר בו מאיפה הוא הגיע, קוקו, עגילים, שרשראות, לא רואה שם כל התפורה, הגיע, אחרי 3-4 חודשים שהוא הגיע, שהוא אמר לי יום אחד שהוא רוצה לדבר איתי. אמרתי לו, בשמחה, יש לנו בתחנת דלק, בתחנת היובל, איזה לילה אחד, סיפר לי את כל הסיפור שלו. הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך איך הגעתי בכלל לשיעור. הוא אומר, ראש השנה האחרון, זה היה לפני, שדיברנו, זה היה לפני פסח, מיד אחרי פסח זה היה. הוא אומר לי, ראש השנה האחרון, לפני 50 שנה, הייתי במסיבה בגרמניה, מסיבת טבע בגרמניה, מסיבה מוצלחת. גם היו שם 70,000 איש, אני אמרתי לו, כנראה זה סודות, זה כנגד 70 מומות, כל אומה שלחה איזה 1,000 איש, אז למצוא שם מיליון יהודים ישראלים היה קשה במסיבה הזאת. והוא אומר, בראש השנה, ברחבת הריקודים, אומר 3:30 לפנות בוקר, פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. תוך כדי הריקודים הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, טוב, מה הבעיה? אפשר לרקוד ולחשוב על הקדוש ברוך הוא. אחרי כמה דקות הוא אומר לי, אני ראיתי שזה מפריע לי, זה לא הסתדר לי. הוא אפילו לא יודע למה, זה לא הסתדר לו. אז אתם יודעים איפה זה מסיבות טבע. רבנו כבר תיקן את המסיבות טבע. כשרבנו אמר, טוב לאדם ללכת ליערות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא כבר תיקן את כל המסיבות טבע. אז הוא היה ביער, אז הוא הלך הצידה, היה לו שם את הרכב, נכנס לרכב, התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה אתה נדבר? קצת ויחזור. עיקר התיקון של ראש השנה, זה הריקודי במסיבה, זה ההשגה. הוא אומר, הרגשתי שפתאום אני לא רוצה להישאר שם. אז 5 לפנות בוקר הגיעו זוג חברים שלו, הוא אמר להם, אני חוזר אל הבית שלי. הבית שלו אז היה באמסטרדם. אני חוזר לאמסטרדם. אז הם אמרו לו, טוב, אתה יודע מה? בסדר, חברים, לא נעזור אותך, נחזור איתך גם, כן? עוד יום מסיבה, לא נורא להפסיד זה. אולי, אם עושים תשובה, אז מתקנים את זה שהפסידו את היום הזה. זה היום השני של ראש השנה, אז צריך להיות במסיבה, אבל הם ויתרו.
עכשיו, ככה סיפור, מי שיש פה כמה שמכירים את הסיפור הזה. היהודי הזה, הם ישבו והם הכינו כוס קפה, הם הכניסו את מה שהם היו צריכים לתוך הרכב, הכינו כוס קפה. הגיעה לשם בחורה גויה, גרמניה, שהוא לא הכיר אותה, אבל היא הכירה את השתי חברים שלו, והיא ישבה איתם כמה דקות, דיברה איתם, ולפני שהיא הלכה, היא אמרה לו, שהיא לא מכירה אותו, היא אמרה לו, אני רוצה לתת לך מתנה. היא נתנה לו שקית, ובתוך השקית היה ספר. עכשיו הם היו תמות רודים וזה, שם את זה באוטו ונסו לאמסטרדם. למחרת הוא סידר את הרכב, פירק את כל הציוד ברכב, ונכניס את זה לתוך הבית, והוא אומר, מה שמפעס אותי ואת החברים שלי, שעוד 10 ימים, נשים לב, אם זה ראש השנה עוד 10 ימים, זה כוונה ליום כיפור, יש מסיבה יותר גדולה בספרד. תשימו לב איך זה העליות הרוחניות, ממסיבה למסיבה, זה מתחילים בגרמניה, עולים לספרד, הוא אמר לי, זה מסיבה הרבה יותר גדולה. אמרתי לו, ברור, כי צריך את ההכנה של ראש השנה ליום הכיפורים, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, עשיתם הכנה. אומר ככה, מספר לי, הוא מברג את הרכב, הוא מוציא, ואז הוא מסתכל בעצם בספר, הוא היה בבית, הוא מסתכל בספר, מה, איזה ספר זה היה? סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שימו לב, ראש השנה, בחורה גרמניה, גויה, נותנת ליהודי במסיבה ספר של זה. הוא אומר, אני בקושי הבנתי, הוא שמע על רבי נחמן. בזכות המסיבות, כי הוא היה בטבע, ומי שבטבע שומע מרבנו, אז הוא, בסדר, הוא שם את זה בצד, הוא לא ייחס לזה חשיבות גדולה. אומר, באותו שבוע, לפני המסיבה, יצא, פתאום אומר, הרגשתי התעוררות שאני רוצה ללכת להתפלל בבית כנסת של חב"ד באמסטרדם. אומר, הגעתי לשם, התחלתי להתפלל איתם, הרגשתי נעים. לערב, לפני יום כיפור, פתאום היה לי איזה ספק, איפה אני צריך לעשות יום כיפור? בבית כנסת של חב"ד או במסיבה באמסטרדם? הוא אומר, החלטתי שאני נשאר בבית כנסת של חב"ד. עשה יום כיפור בחב"ד באמסטרדם. הוא אומר, הרגשתי כזה נועם, כזה רגיעה. אמר לי, תשמע, זה יותר טוב, זה היה יותר טוב אפילו מהמסיבה, היום כיפור בזה. נשאר גם בסוכות, אחרי סוכות חזר לארץ וחזר בתשובה. ברוך השם, היום הוא אברך עם אבא למשפחה כבר. הרבה פעמים אני נזכר את זה איתו ביחד ואנחנו צוחקים. ראש השנה אחרי זה, משה רבנו אמר, פולטים, ואתם, איפה הוא היה בראש השנה אחרי זה? הוא נוסע איתנו לאומן. ואז הוא ביקש ממני שאני אסדר לו מקום לישון. סידרתי לו עם כמה בחורים שישן איתם. אחרי יומיים, שלושה שהיינו באומן, באים הבחורים ואומרים לי, תשמע, מי הבאת לנו לחדר? מה הבאת לנו לחדר? ככה לא הרגשתי לא נעים, אמרתי, מה קרה? אמרו לי, אתה לא מבין. בא ב3:15 לפנות בוקר, הוא מאיר אותנו, הוא אומר לנו, באומן לא ישנים אחרי 3:15. ב4:30 יש, מתחיל תפילת שחרית ניגוני הבוקר, ולפני זה צריך להיות במקווה, להגיד תיקון הכללי בציון של רבנו, עד שאתה הולך למקווה, עד שתגיד תיקון הכללי, עד שתחזור, זה לוקח שעה, שעה ורבע. חייבים לקום ב3:15, כי ב4:30 מתחילים את התפילה. זה, עכשיו, הוא לא, אולי לא אהבה אמינה לא לעשות את כל הסדר הזה. אז הם אומרים, כל בוקר הוא מאיר אותנו ב3:15, וגוער בנו, תקומו לתפילה. אמרתי לו, טוב, אמרתי לו, אני אשתדל לפתור את הבעיה. באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, רוצה להגיד לך משהו. הרי אתה ואני, אנחנו יודעים שאתה משוגע, נכון? אתה אף פעם לא היית רגיל לישון בלילות. אתה, כל הלילות שלך זה רק פעילות. פעם רקדת, עכשיו אתה מתפלל, ברוך השם. אתה גם בא לניגוני הבוקר לרקוד זה, בציון של רבנו, בתפילת השחרית. אמרתי לו, תבין, אלה שאיתך בחדר, הם אנשים קצת יותר שפויים, הם לא אנשים רגילים, מאוזנים, ואת אומר אותם 3:15, אתה עזוב אותם לישון, אתה רוצה תקום. אז הוא אמר לי, אבל איך אפשר באומן לא לעשות את כל הסדר הזה? אפשר הכל, אנחנו שבוע פה, איך אפשר להחמיץ לילה אחד? אז אמרתי לו, אתה צודק, אבל תן להם לישון עד 4. תעזוב אותם, תן להם לקום, שיקום לשחרית. ברוך השם, הצלחנו לשכנע אותו שייתן להם לישון עד 4. זה, סיפרנו את הסיפור הזה, אני אומר, זה, ממש ראינו את המקרה הזה, איך רבנו אומר, התפילה של ראש השנה נכנסת לבית הבליעה של הסיטרא אחא ומקיאה את כל הנשמות. ממש לסיום אני אספר איזה סיפור קצת מצחיק שקרה בעקבות זה. שהוא סיפר לי את כל זה, אחרי חודשיים בערך, הייתי בשיעור בתל אביב וסיפרתי את הסיפור הזה. שבוע אחרי זה ניגש אליי מישהו שמשתתף בשיעור, הוא אומר לי, תשמע, לפני שבוע שמעתי את הסיפור הזה,
אומר, אני אגיד לך את האמת, לא אמנתי שהסיפור הזה אמיתי. אמרתי, לא, זה לא, זה נשמע יותר מדי, יותר מדי מופרך, הסיפור הזה. זה היה בשיעור, תל אביב היה ביום רביעי. הוא אומר, יומיים אחרי זה הייתי ביום שישי בחוף המופרד בתל אביב, ואתה יודע, מתרחצים, שוחים בים, אחרי זה ניגשתי למקלחות, היה שם איזה בחור, אני רואה בעל תשובה, עומד שם וגם כן בא להתרחץ במקלחות, ומצא חן ביניי, אנחנו יושבים ואנחנו מדברים ביחד. ואז אני אומר לו, איך, הוא אומר, זה שבא מספר לי, אומר, שאלתי את הבחור הזה, תגיד, איך התחזקת? אומר, הבחור הזה זה הבחור שסיפרת עליו, והוא מספר לי עכשיו את כל הסיפור, את כל הסיפור אתה מספר לי. אז הוא אומר, אני באתי לבקש לך סליחה, שזה, אמרתי לו, תראה, כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שדאג שתשמע איזה שירות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.